יש לי רעיון שיעזור לי ולכם להגדיל את מספר הנרשמים לערוץ. כל מי שירשם אליי, ירשם אליו חזרה. בדרך כלל רואים את ההרשמה אחרי יומיים. בנוסף, כדאי שתרשמו את שם הערוץ שלכם אצלי בתגובות, כדי שאבדוק שאכן נרשמתי חזרה. אז כל מי שמעוניין שיהיו לו הרבה נרשמים, שירשם אליי, ובתגובות ירשום את שם הערוץ שלו, וכך תהיה לנו רשימה. כל אחד שירשם אליך, תירשם אליו חזרה ותתחייב לכך. אני מאמינה שככה אנחנו נוכל להגיע למספר די גבוה שנרשמים, וכל אחד מאיתנו ייהנה מחשיפה גבוהה של סרטונים כבר מהסרטון הראשון שלו.